יפה. מה זה הדאטאבייס הרלציוני? מה הכוון ברלציוני, מי שזוכר? זה מה שאפשר להכניס לטבלאות. נכון, נתנו את הדוגמה של אקסל. אקסל זה דוגמה לדאטאבייס רלציוני. ברגע שאני אכניס נתונים לאקסל, שורות או עמודות או לא משנה מה וכולי, אני אעשה סייב, יישמר לי הקובץ הזה, ואני מחר יכול לגשת אליו, לפתוח אותו, הוא הבסיס נתונים שלי. יש לי נתונים שמורים איפשהו. אקסל זה דוגמה טובה לבסיס נתונים רלציוני. מה שאנחנו מדברים עליו זה SQL Server, זה הטכנולוגיה שמייקרוסופט יצרה, היא נתנה לנו אפשרות לדאטאבייס כזה, לשמור בטבלאות, עמודות, שורות. זה רלציוני. סבבה, אמרנו שיש עוד סוגים, יש לאורקל גם טכנולוגיה כזאת, ול-IBM, ויש עוד איזה כמה, של דאטאבייסים רלציוניים. סבבה? השפה שאנחנו שולחים את הנתונים נקראת SQL, נכון? אם אתם זוכרים שדיברנו על, על, ה, על, ה, על, ה, על הסוגים של החברות, אז אמרנו שיש קצת שוני בשפה, אוקיי? זה כמו, נתנו את הדוגמה של השפה האנגלית, בכל מקום יבינו אותך, גם בבריטניה, גם בארצות הברית וכולי, אבל יכול להיות שיש אולי ניב שונה, כוונה שונה, אבל השפה אתה תוכל לדבר אותה בכל מקום. מה הכוונה? ב-SQL זה מה שלמדנו, אוקיי, באורקל זה נקרא PLSQL, יש שם קצת שינויים, אם אני רוצה לעשות קונברט זה קצת שונה וכולי, אבל השפה היא אותו דבר, שינויים קלים, אותו דבר ב-DB2, השפה היא SQL, אבל עם השינויים הקלים שלהם. מייקרוסופט אמרנו קוראים לזה PSQL, אורקל קוראים לזה PLSQL, אוקיי, DB2, כולם יודעים מה זה DB2, DB2. בסדר, זה בכללי, בוא נמשיך. אז בדאטאבייס שלנו יש עמודות ושורות, אוקיי? אנחנו קוראים לעמודה, עמודה או שדה, אתם תשמעו את זה, שורות או שורה או רשומה, רקורד או פילד או קולום, זה תלוי, זה אותו דבר, פילד, שדה, קולום, עמודה, לא משנה מה, זה אותה שפה, שאתם תדברו את זה ביניכם, זה אותו דבר, פילד, קולום, או מבחינת רקורד, וכולי, זה אותו דבר. יבבה, דיברנו על העניין של הדאטה טייפים. יש לנו כמה משפחות של דאטה טייפים, עוד לא דיברנו על כולם, אולי באנבס, כי זה גם אולי פחות כרגע רלוונטי לביזנס אנליסט, סבבה, אבל זה חשוב שתכירו את זה, כי אתם תכתבו שאילתות, ומבחינתכם רלוונטי שתשאלו את הדאטאביס בצורה הנכונה, כי כמו שאמרנו, שאם יש לי שדה, שהסוג שלו הוא ורצ'ר, אני לא יכול להגיד where השדה הזה שווה לאחד. משהו כזה, אני מתקל בבעיות, אז בגלל זה חשוב שתדעו. אז באופן כללי דיברנו על המשפחות, נומרי character date, פחות על בינארי וספיישל, זה באמת פחות רלוונטי, אבל בתוך הנומרי זה מתחלק, אמרנו אינטיג'רים, זה משפחה בפני עצמה, שהיא מספרים שלמים, נומרי יודע לקבל תחילית וסוף, זוכרים את זה? לפני הנקודה, אחרי הנקודה, וכולי וכולי. קרקטר יש כמה סוגים, דיברנו על, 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 על שכולם סטרינגים, אבל יש כאלה הם, בשפה העברית זה קצת ישנה, כל מיני דברים כאלה, לא נתעכב על זה, זה לא מעניין אותנו, אנחנו יודעים שזה סטרינג, אם אני אתשאל סטרינג כסטרינג, כולם יתנו לי את אותה תשובה. דייטיים, זה ברור, יש לנו שדה שהוא דייט, אם אני יוצר אותו כזה, ה-SQL מבין, דייט, אז אני יכול לתשאל פונקציות של דייט, כמו year, month, אם אתם זוכרים וכולי, למה? כי הוא יודע שהשדה הזה מכיל תמיד תצורה של דייט. זה לגבי הדאטה טייפים, תעצרו אותי אם, אם יש משהו.